מה קורה אנשים? אני אלון קרול, תם על עולם ההיפ-הופ ישראל, והיום אנחנו במסיבת השקה של פלד, אלבום חדש ב-5.4. לוקחים אתכם איתנו, בואו תראו מה קורה. בילה ביקה בלה, בילה ביקה בלה, בילה ביקה בלה, בילה ביקה בלה, בילה ביקה בלה. טוב, אז אני פה, עם מתן שרון ו תומר גרשלמן, ואנחנו מסתובבים ושואלים אנשים מה הם מברכים את פלד לקראת האלבום החדש שלו. אז תנו ברכה. אני מאחל לך רק רסטות ואושר ופרחים טובים וירוקים וסגולים. הוא אוהב סגולים, כך שמעתי, ושבבילון תיפול. מאחל לו בעיקר הצלחה לחיפה, זה נראה לי משמח יותר מהאלבום אפילו, אבל לא סתם, אני מת לשמוע את הדבר הזה ושזה יתפוצץ כמו שזה צריך להתפוצץ. נפתח, כסף לא קונה, אושר זאת אמת, אבל אני מעדיף להתבטא. אנחנו עושים מסתובבים ועכשיו אנחנו עם כהן. אז אנחנו מסתובבים ושואלים מה אתה מברך את פלד לקראת האלבום החדש. אני מברך שהוויז'ן המדהים שהיה לו לאלבום הזה, שאנשים יגיע להם ללב ושהם יבינו, גם אם הם יבינו משהו אחר, העיקר שהם ירגישו משהו, כי באמת יש פה הרבה מאוד רגש בפרויקט הזה, ואני מאחל לו שזה ייקח אותו עוד שלב קדימה, ושרק ימשיך להיות כל כך נאמן לעצמו. טוב, אז היה די מהר, תפסנו את פלד. פלד, מה קורה אחי? מה מתרחש, יואו? חיכינו, חיכינו, חיכינו לאלבום הזה מלא זמן. תכין אותנו, תן לנו קצת מה אנחנו הולכים לשמוע היום. וואו, תשמע, זה בדיוק השלב שהמוזיקה צריכה לדבר, לא צריך להסביר, צריך פשוט להקשיב, וכל אחד שיקח את זה לאן שבא לו. אני מאוד מאוד מקווה שיאהבו. אני אישית, זה אלבום שאני מאוד מחובר אליו, ועברתי הרבה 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 תהליכים באלבום, גם שבהתחלה הוא נשרף והתחלנו אותו מההתחלה. היה תהליך מאוד מאוד מעניין, ומלא אנשים הצטרפו לאורך הדרך לעוד שירים ונגנים וזה. זה אלבום מאוד מאוד עמוס, בצורה מאוד יפה, אבל עמוס. זה רגע של חגיגה, יש פה מלא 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 אנשים. בן אדם אחד, אישיות אחת שאתה מקדיש לה את האלבום הזה, מי זה? וואו, תמיד שתדע לך שתמיד, תמיד, תמיד, תמיד היה לי מישהו שעשיתי בשבילו את האלבום. פעם אחת עשיתי לאיזשהו חבר שלי, פעם אחת עשיתי לאיזה ילד אחד שהיה כזה בהיפ-הופ חדש וזה, ובאלבום הזה חשבתי על עצמי קצת. את האלבום הזה זה אתה וממך לכולם. וואו, לגמרי. אין לי מילים ברמה כזאת, כאילו. זה הווייב יענו של האלבום. תודה רבה, אחי. תודה שבאתם. מאוד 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 מתרגשים, כולם. הרבה אנשים לקחו פה חלק באלבום הזה. מקווה שתאהבו, ותוך כדי אני זיין את המוח קצת להציג לכם. פליי! מרחוק רואה אותך פותח עלי פה, משנה צורה והופך לשונא. זה לא נוגע בי, תכף תתנצל, אני בעלייה ואתה כוכב נופל. בוא תראה, פלורנטין לקריית משה, עמדת שלי סגור אז אל תנסה. אני בשלי, לב שלם, ראש שקט, אלה שהולכים איתי יש לי אהבה לתת. אוהבים כי בשכונה ובמגדלים המגלגלים וגם המגדלים, הייתם כואבים לך הגודלים. למה מי אני בסך הכל בן אדם? לא רציתי את כל התשומת לב, מדברים עליי רע וזה כואב, לפעמים מרגיש בודד כמו זאב. מתי תבין אני בסך הכל בן אדם? וואלה כחיים קשים, מחפש לאן לפנות. למה אנשים רעים? תנו לבן אדם לחיות, שכל העולם פה יישרף, את השכונה לא עוזב, מסתובב עם מנגינה בלב. לא עוזב את השכונה, פה אני נשאר, חי באותה פינה, באותה כיכר. כל הבלגן, לא שוכח את העיקר, תעשה כבוד לאמא, תן לה נשיקה. תן בוסה, נכד של סבא מוסה, חם כמו סמבוסה, שרשרת מהבורסה. עם הבת של עוזה, מקבל מוזה, ביטי מהבוקסה, חושב מחוץ לקופסה. במנחמיה, או בפלורנטין, זוכר את כל המקומות שגידלו אותי. לא צריך את ניו יורק, לא רוצה ברלין, רק לראות את המשחק פצח גרעינים. אחרי ילד!
שימו פלאו מההתחלה, לא שמעתי כמה שירים. שימו מההתחלה. תודה רבה שבאתם. היי, ועכשיו אנחנו עם... שורי אוחת. טוב. טוב, טוב. נגמר, נגמר, זהו, חזלה שוב. היה מדהים, היה מועה. אני אכנס, מותר להשאיר מעכשיו בחנות.